פרעה חלום. על פי דברי המדרש הזה, החלום של פרעה היה בחלוף 12 שנים מהזמן שיוסף נכנס לכלא. ישנו מדרש שאומר שפרעה חולם כבר שנתיים, ופרעה חולם מתום השנה העשירית לשהותו של יוסף בכלא, היות הוא היה אמור לצאת בשנה העשירית, רק הוא נשאר שנתיים נוספות בגלל שהוא ביקש אם זכרתני והזכרתני, הוא פנה לשר המשקים וביקש ממנו את הטובה, המשיך פרעה לחלום במשך שנתיים את אותו חלום. המדרש, במדרש תנחומה, אומר המדרש, קץ שם לחושך. כל האיסורים הבאים על האדם קץ יש להם, שנאמר הוא לכל תכלית הוא חוקר. שהקדוש ברוך הוא יושב וחוקר אם מתבקשים איסורים אם לאו. הקדוש ברוך הוא חוקר אם אדם צריך לקבל איסורים אם לאו. אומר המדרש, הוא מדבר הפסוק ביוסף, שבשעה שנאסר בבית האסורים היה שם 10 שנים, והיה לו לצאת ב-11. בשנה ה-11 הוא היה כבר צריך לצאת מבית האסורים. הווי קץ שם לחושך, מהו לכל תכלית הוא חוקר? למה מתכוון איוב בחלק הזה של הפסוק? שבשעה שהגיעה עונתו לצאת, ישב הקדוש ברוך הוא בחקר וראה שמתבקש להיות עוד בבית האסורים 2 שנים. הקדוש ברוך הוא ישב וחקר שמגיע ליוסף עונש לשהות שם שנתיים נוספות. למה? על ידי שבטח בשר המשקים שאמר לו 2 פעמים, אם זכרתני איתך והזכרתני אל פרעה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה הבטחת עליו 2 זכירות, חייך עשה עוד 2 שנים, שנאמר בהם מקץ 2 ימים. בשבוע שעבר דיברנו על כך, הרחבנו על כך שיוסף נחשב עמוד הביטחון, הוא מסמל את מידת הביטחון, והיות בו ביקש 3 ימים לפני הזמן, זאת הסיבה שהוא נשאר לשנתיים נוספות, כי חובת ההשתדלות המינימלית שלו כן הייתה לבקש, רק הוא הקדים לבקש 3 ימים קודם. אומרים המפרשים שלכן הוא קיבל עונש לשנתיים נוספות, יום לשנה, יום לשנה, כי על היום האחרון הוא היה צריך לבקש, אבל יומיים מראש על כך הייתה על התביעה, ועל התביעה הזאת הוא נשאר שנתיים נוספות בבית האסורים. זה דיברנו בשבוע שעבר בהרחבה, אין צורך לחזור על הדברים. במדרש, משווה המדרש בין יוסף לבין דניאל. המדרש הגדול אומר, יוסף תלה הגדולה בבעליה, יוסף תלה את הגדולה בקדוש ברוך הוא, בשעה ששואל אותו פרעה, שמעתי חלום לפתור אותו, אומר לו יוסף, בלעדיי האלוקים יענה. הוא תולה את הגדולה בקדוש ברוך הוא, זכה למלכות. דכתיב אתה תהיה על ביתי. אומר המדרש, וכן אתה מוצא בדניאל, אותו דבר אתם מוצאים אצל דניאל, שאמר לנבוכדנצר, אני לא יודע לפתור חלומות, אלא אלוהדי בשמיה גל ירזין. הקדוש ברוך הוא בשמיים, הוא יפתור לך את החלום, אני לא פותר חלומות. על המשוואה הזאת שבין יוסף לבין דניאל אנחנו נזדקק בהמשך, כי הרוקח מבעלי התוספות כותב הרוקח שיש מכנה משותף בין דניאל לבין יוסף. אומר הרוקח, שניהם נתגדלו על ידי חלום. גם דניאל וגם יוסף, שניהם נתגדלו על ידי חלום. שניהם הושלחו לבור. זה הושלח לבור של נחשים, וזה הושלח לגובה האריות. ולשניהם נתגלו הקץ ו-70 לשון על ידי המלאך גבריאל. המלאך גבריאל הוא זה שגילה גם ליוסף וגם לגבריאל את הקץ ולימדם 70 לשון. ממשיך הרוקח ואומר, גם פרעה וגם נבוכדנצר ננסים היו. שניהם היו אנשים קטנים. כך עושה משוואה הרוקח בין דניאל לבין יוסף. אנחנו נזדקק לכך בהמשך השיעור, לכן אנחנו מקדימים את זה עכשיו. ובשונה מהשיעור שאנחנו נוהגים בכל שבוע לדבר בענייני פרשת השבוע, נחרוג ממנהגנו לכבוד ימי החנוכה, אבל נחזור בחזרה לפרשת השבוע בסופו של השיעור, לחבר את הנושא של החנוכה עם פרשת השבוע. בכל פעם שחל ראש חודש בשבת, נפסק להלכה שקוראים בהפטרה את ההפטרה של השמיים כיסי. חריג הדבר בראש השנה, שהוא ראש חודש אבל הוא חג, אז קוראים את ההפטרה של ראש השנה.
וחריג הדבר כאשר חל שבת ראש חודש טבת בשבת, לא קוראים את ההפטרה של השמיים כיסי, אלא קוראים הפטרה שמופיעה בספר זכריה על הנרות של זכריה. זה הלשון של הגמרא במסכת מגילה דף למד א'. אומרת הגמרא, בחנוכה קוראים בנשיאים, קריאת התורה של החנוכה זה קורבנות הנשיאים, ומפטירים בנרות לזכריה. ההפטרה היא ההפטרה של נרות של זכריה, וזו ההפטרה שנקרא בעזרת השם בשבת זו. אף על פי, כותב הבית יוסף להלכה, שנרות של שלמה קדמו. בספר מלכים הופיע העניין של שלמה המלך והמנורות שהוא עשה, זה קדם הרי לנבואה של זכריה, אז למה לא מזכירים את זה? כותב הבית יוסף שהסיבה היא, אפילו אחי היה עדיף עלן, משום די יש בה נביאות לעתיד. הנבואה הזאת של נבואת זכריה בקשר למנורה שהוא ראה, כוללת בתוכה נבואה לעתיד לתקופת בואו של משיח צדקנו, ולכן אנחנו קוראים את ההפטרה הזו בשבת חנוכה. מוסיף על כך על כל בו, יש בזה דבר נוסף שיש בנבואת זכריה, מה שאין במנורות של שלמה, שבנבואה הזאת של זכריה היא מתנבט על בית שני. הנבואה הזאת היא תקופת בית שני, הנבואה היא על בית שני, שבו נעשה הנס לחשמונאי. דברי הכל בו לבאר מדוע קוראים את ההפטרה הזאת של רני ושמחי. את ההפטרה הזאת אנחנו קוראים פעם נוספת במהלך השנה, זה אחד ההפטרות היחידות שחוזרים עליהם פעם נוספת. קוראים אותה פעם נוספת בפרשת בהעלותך. פרשת בהעלותך את הנרות, שם עוסקים בענייני המנורה, גם שם קוראים רני ושמחי. ההפטרה הזאת, שכוללת בתוכה חלקים משלושה פרקים בספר זכריה, מתחילה בארבעה פסוקים מפרק ב', רני ושמחי בציון, כי אני בא ושכנתי בתוכך נאום השם, ושם עוד שלושה פסוקים מפרק ב'. לאחר מכן, כל פרק ג' קוראים, בסך הכל 10 פסוקים, שעוסקים בכהן גדול שנקרא יהושע, יהושע הכהן הגדול, שנשרף, הוא היה עוד מוצל מאש, והנביא זכריה רואה את יהושע הכהן הגדול נשרף, הוא רואה אותו לבוש בגדים צועים, והקדוש ברוך הוא מראה לו את הנבואה לגבי יהושע. תכף נראה מה מונח כאן ביסוד הזה שיהושע הכהן הגדול נשרף. לכאורה אין קשר בין זה לחנוכה. מה הקשר שיש מה שיהושע הכהן הגדול נשרף, מה זה קשור לחנוכה? דווקא פרק ד' הוא הפרק שמופיעים 7 פסוקים שקשורים לחנוכה. אמנם גיל שמסתכל בפנים לא מוצא את ההקשר הישיר לחנוכה, אבל רמזים לחנוכה ודאי יש. וישב המלאך הדובר בי ויעירני כאיש אשר יאור משנתו. זו כבר נבואה נוספת של זכריה לאחר מה שהוא מתנבא על יהושע הכהן הגדול. ויאמר אליי, מה אתה רואה? ואומר, ראיתי, והנה מנורת זהב כולה וגולה על ראשה, ושבעה נרותיה עליה, 7 ו7 מוצקות לנרות אשר על ראשה. הוא ראה מנורה עשויה משבעה קנים, מעליה יש גולה, יש כלי עגול שנמצא מעל המנורה, ומהמנורה הזאת יוצאים מוצקות, יושבים צינוריות מהגולה אל תוך הבזיחים של המנורה, וחוץ מזה 2 זיתים עליה, אחד מימין הגולה ואחד על שמאלה. ישנם שני עצים של זית משני הצדדים של המנורה. זה מה שהוא רואה במחזות הנבואה. בהמשך, במה שאנחנו לא קוראים בהפטרה, יוצאים מהעצים האלה, יוצאים צנטרות, יוצאים 2 צינורות משני העצים שמובילים את השמן אל הגולה. יש כאן תהליך של סחיטת הזיתים, כשהם יוצאים מהעצים, הזיתים נסחטים דרך צנטרות, נכנסים לתוך הגולה, ומן הגולה יש לך מוצקות שמכניסים את השמן לתוך הבזיחים. שואל אותו המלאך, מה אלה אדוני? הוא שואל את הנביא זכריה, הבנת מה אתה רואה במחזה הנבואה? ויען המלאך הדובר בי ויאמר אליי, לא ידעת מה אלה? ואומר, לא אדוני. ויען ויאמר אליי לאמור, זה דבר השם אל זרובבל לאמור. זאת נבואה לגבי המשיח שנקרא כאן זרובבל, הוא נכדו של דוד המלך. לא בחיל ולא בכוח כי אם ברוחי אמר השם צבקות. לא יקן כוח, כמו שאתה רואה שכל הפעולה שראית עכשיו הייתה בלי פעולת יד אדם, לא בחיל ולא בכוח, כך יהיה לעתיד לבוא. זאת הנבואה, מי אתה הר הגדול לפני זרובבל למישור, והוציא את האבן הראשה, תשועות חן חן לה. עד כאן
דברי הנבואה שנקרא בעזרת השם למפטיר בשבת זו. כדי להבין מה מונח כאן, נתחיל בראש ובראשונה להתבונן על החלק הראשון של נבואתו של זכריה הנביא לגבי יהושע הכהן הגדול, ולאחר שנקרא את הדברים הללו נתבונן בהם, נקשר אותם לימי החנוכה הבאים. אנחנו נמצאים בעיצומם של הימים האלה, ננסה להבין מה הקשר שלהם לימי החנוכה, ולאחר מכן בעזרת השם נבין גם את חלקו השני של ההפטרה ונקשר אותו לפרשת השבוע בסייעתא דשמיא. כדי להבין מה מונח כאן בנבואתו הראשונה של הנביא זכריה לגבי יהושע הכהן הגדול, אנחנו נזקקים לדברי גמרא במסכת סנהדרין בדף צדיק ג' מספרת הגמרא. שני נביאי שקר שירמיהו הנביא מוכיח אותם ומזהיר אותם, מופיע בספר ירמיהו בפרק כ"ט: כה אמר השם צבקות אלוקי ישראל אל אחיו בן קוליה ואל צדקיה בן מעשיה. שני נביאי שקר שהנביא ירמיהו מזהיר עליהם, הם היו שקרנים, הם התנבאו בשקר ואמרו שהם מתנבאים, הכל היה שקר וחזר, אבל הם ניצלו את הכוח שיש להם, שהאמינו שהם נביאי שקר, להשתמש בזה לצורכי זימה. מזהיר אותם הנביא: כה אמר השם צבקות אלוקי ישראל אל אחיו בן קוליה ואל צדקיה בן מעשיה הנביאים לכם בשמי לשקר. ובהמשך כתוב שהוא מזהיר אותם הנביא: יען אשר עשו נבלה בישראל וינפו את נשר רעיהם. הם השתמשו בכוח שלהם כדי להשתמש בזנות, זה היה הכוח של אותם שני נביאים. מספרת הגמרא שיום אחד אותם שני נביאים תפסו יוזמה ובאו בנבואה אל ביתו של נבוכדנצר ואמרו לה: קיבלנו נבואה שאת צריכה להינשא. מגיע אחיו בן קוליה ואומר: קיבלתי נבואה שאת צריכה להתחתן עם צדקיה. מגיע צדקיה אומר: קיבלתי נבואה שאת צריכה להתחתן עם אחיו. כל אחד מביא לה יוזמה אחרת, נבואה אחרת, נבואה שקרית, והיא לא מבינה מה הולך כאן. שני נביאי שקר, היא לא ידעה שהם נביאי שקר, היא ידעה שהם נביאים. אחד מתנבא שצריכה להתחתן עם אחיו, השני הוא מתנבא שצריכה להתחתן עם הנביא השני, עם צדקיה. אמר לה, היא הלכה לאבא שלה, לנבוכדנצר, ושאלה את נבוכדנצר: מה אני צריכה לעשות? באים אליי שני נביאים, כל אחד מספר לי סיפור אחר, ואני לא יודעת מה לעשות, אני בדילמה. אמר לנבוכדנצר: פעם הבאה שהם באים אליך, שהם קיבלו נבואה, שלחי אותם אליי. בחלוף כמה ימים באים שני הנביאים אל ביתו של נבוכדנצר וחוזרים על אותה נבואה. אומרת ביתו של נבוכדנצר, אמרת להם: רבותיי, תלכו לאבא שלי, מה שאבא שלי יאמר זה מה שיהיה. מגיעים לנבוכדנצר שניהם, ונבוכדנצר שואל אותם: מה אתם מתנבאים? אמרו לו: זה מה שהתנבאנו. אחיו אומר לו: התנבאתי שיתחה להינשא לצדקיה. צדקיה אומר לו: התנבאתי שיתחה להינשא לאחיו. אמר לו: איך יכול להיות דבר כזה? לא יכול להיות דבר כזה, כי אלוקיכם שונא זימה. לא יכול להיות שהתנבאתם כזה נבואה. ושאלתי את חנניה, מישאל ועזריה אם יכול להיות דבר כזה, והם אמרו שלא יכול להיות דבר כזה. אמרו לו נביאי השקר: חנניה, מישאל ועזריה קיבלו נבואה שלא לעשות את זה, ואנחנו קיבלנו נבואה שכן לעשות את זה. אנחנו כל אחד מתנבא בסגנון שלו, הם קיבלו נבואה כזאת, אנחנו קיבלנו נבואה כזאת. אומר להם נבוכדנצר: רבותיי, אתם טוענים שקיבלתם נבואה, אתם טוענים שאתם נביאים, יש לי אפשרות לבדוק מי נביא מי לא. כמו שבדקתי את חנניה, מישאל ועזריה, הכנסתי אותם לכבשן האש, הם יצאו בשלום, תיכנסו בפנים, אם תצאו בשלום משם אני יודע שאתם בסדר. יש לי מכון בדיקה שבודק מאוד טוב אם האנשים הם בסדר או לא. בדקתי את חנניה, מישאל ועזריה, יצאו שלמים החוצה, תיכנסו אתם שני לוויים, בוא נראה איך אתם מתפקדים בתוך כבשן האש. אומרים לו השניים האלה, אחיו וצדקיה, אומרים: אין בעיה, אנחנו מוכנים להיכנס, אנחנו נעבור בדיקה 100% בלי בעיות. רק לא, הוא אומר, זה לא סימטרי, כי חנניה, מישאל ועזריה היו שלושה ואנחנו שניים. מה שהתנור לא שורף זה רק אם נמצאים שלושה צדיקים בתוכו. שני צדיקים בתוכו ודאי שרפו, צריכים לקחת איתנו עוד צדיק אחד. אמר להם: בבקשה, אתם יכולים להכניס איתכם עוד צדיק,
יש מספיק בתנור מקום לעוד כמה אנשים. כנסו. נו, את מי הם יקחו? מצאו להם את הכהן הגדול. אמרו יהושע הכהן הגדול, שהוא נכנס לפני ולפנים לקודש הקודשים, נכנס בשלום ויוצא בשלום, וכולנו יודעים שאם הכהן הגדול יש בו שהוא שרח, הוא לא יוצא בשלום. אם יהושע הכהן הגדול יצטרף ביחד איתנו, אנחנו רגועים, הזכות שלו תגן גם עלינו. אמרו לנבוכדנצר, אנחנו נכנסים בלי בעיות, תיקח איתנו את יהושע הכהן הגדול. אמרו, הזכות שלו, של יהושע הכהן הגדול, תגן גם עלינו. בבקשה, קחו אתכם את יהושע הכהן הגדול גם כן. נכנס יהושע הכהן הגדול איתם לתוך הכבשן, אומרת הגמרא, השניים האלה, אחיו וצדקיהו, נשרפו, יהושע הכהן הגדול, נכרחו לו הבגדים. כך אומרת הגמרא, הם נשרפו, והוא, שדינו, זרקו אותם, אינו, איקלו, יהושע הכהן גדול, יחרו חמנה. יהושע הכהן הגדול, נשרפו לו הבגדים, שנאמר, ויראני את יהושע הכהן הגדול עומד לפני מלאך השם. וכתוב בהמשך, ויאמר השם אל השטן, יגר השם בך השטן, ויגר השם בך הבוכה בירושלים, הלא זה עוד מוצל מאש. מי הוא מוצל מאש? יהושע הכהן הגדול שהיה בכבשן האש ביחד עם שני נביאי השקר. זה הנבואה של זכריה שנקרא בעזרת השם בשבת זו. אומרת הגמרא, כשהוא יצא הכהן הגדול מהאש, שואל אותו נבוכדנצר, אומר לי נבוכדנצר, אומר נבוכדנצר ליהושע הכהן הגדול, ידנה דצדיק את, אני הרי יודע שאתה צדיק. אם אתה צדיק, מיתה מההני בפור תנורה, מה הסיבה שהחזה האש בבגדיך? אם אתה צדיק, לא צריך האש לאכול בך בכלל. למה? חנניה, מישאל ועזריה, הכנסתי שלושתם לכבשן האש ולא קרה להם כלום, לא אחזה בהם שום אש. אז אם אתה צדיק, איך יכול להיות שאחזה בך האש? שאלתו של נבוכדנצר ליהושע הכהן הגדול. אומר לי, אומר לו יהושע הכהן הגדול לנבוכדנצר, אינו תלת אבוי, הם היו שלושה צדיקים בתוך התנור, הזכות של שלושה הגנה עליהם, ואנו חד אבוי, אני הייתי אחד בתוך התנור, אחד בתוך התנור מול שלושה בתוך התנור, זכות של השלושה הגנה. אומר לי, אומר לו נבוכדנצר, מה אתה אומר לי שאחד בתוך התנור נשרף? ואברום אבינו יוכי דבי, אברום אבינו בכבשן האש היה לבד, יצא משם בלי בגדים שרופים. אז מה אתה אומר לי שאחד לבד נשרף ושלושה לא נשרפים? אברום אבינו לא נשרף. תראו ידיעות של נבוכדנצר, איך הוא יצא משם, לא יצא משם. נבוכדנצר יודע שאברום אבינו יצא בלי שום שריפה בבגדים. כל אופן הוא שואל אותו, איך אתה יצאת? אם אתה שואל גודל, איך נשרפו לך הבגדים? אומר לי, אומר לו יהושע הכהן הגדול, מה אתה מביא ראיה מאברהם? הצם אצל אברהם לא אבי רשי בעדי. אברהם אבינו היה לבד בכבשן בלי רשעים. אותי דחפת בתוך כבשן האש עם אחיו וצדקיה, אז מה אתה רוצה? אם הייתי לבד בכבשן האש, לא נשרפים לי הבגדים. כל מה שנשרפו לי הבגדים, כי הכנסת לתוך כבשן האש גם את אחיו וגם את צדקיה, שני נביאי שקר, אז ניתנה רשות לאש לאחוז בי. אומר, בגלל שאברהם אבינו היה לבד, לא ניתן רשות לאש לאחוז בו. אבל כאן, היות והיו רשעים בהדי, איתה רשות הלנורה, ניתן רשות לאש לאחוז בי. והיינו דאמרי אינשי, זה האמרה המפורסמת שאנשים אומרים, תרי אודי יבישי וחד רטיבה, אוגדן יבישי ורטיבה. כאשר מכניסים לאש שני גזי עצים יבשים וגזע אחד רטוב, אז הרטוב נשרף כתוצאה מזה שהיבשים נשרפים. אז היות ולקחת שני נביאי שקר שהם עצים יבשים ולקחת אותי שאני רטוב, הרטוב שהוא נכנס ביחד עם עצים יבשים, אז גם הרטוב נשרף. כך אומר יהושע הכהן הגדול לנבוכדנצר. השיחה עם נבוכדנצר הסתיימה, אבל באה הגמרא ושואלת שאלה, מה איתה עם היאנש? אבל למה באמת נשרפו לבגדים? זה טוב לנבוכדנצר, אגיד לו עצים יבשים עם אחד רטוב, זה הכל טוב לנבוכדנצר. אבל מה התשובה האמיתית? אומר רב פופה, שהיו בניו נושאים נשים שאינם הגונות לכהונה. הבנים של יהושע הכהן הגדול התחתנו עם נשים נוכריות. זה פסוק שמופיע בספר עזרא בפרק י'
עזרא הסופר מזהיר את העם שלא להתחתן עם נשים נוכריות, ואתה תנו תודה להשם אלוקי אבותיכם ועשו רצונו והיבדלו מעמי הארץ ומן הנשים הנוכריות, וימצא מבני הכהנים השם הושיבו נשים נוכריות מבני יהושע בן יהוצדק. הבנים של יהושע הכהן הגדול התחתנו עם נשים נוכריות, ויות הם התחתנו לנשים נוכריות, אומרת הגמרא, לכן הוא לא מיכה בהם, הוא לא הבא והשמיע מחאה על כך שהם נשאו נשים נוכריות, שנאמר ויהושע הכהן הגדול היה לבוש בגדים צועים, וכי דרכו של יהושע ללבוס בגדים צועים, אלא מלמד שהיו בניו נושאים נשים שאינם מגונות לכהונה ולא מיכה בהם. עד כאן דברי הגמרא במסכת סנהדרין דף צדיק ג'. אם ככה יוצא שמה שיהושע הכהן הגדול הוכנס לתנור ויצא עם בגדים שהם חרוכים, זה בגלל שהוא לא מיכה בבניו שנשאו נשים נוכריות. בגמרא יש ביאור שמה שהם נשאו נשים נוכריות אין הכוונה נוכריות גויות, הכוונה שהם התחתנו עם נשים שהתגיירו, היו גויות והתגיירו, וכהנים אסורים בנישואים לגיורת. זו גמרא שעכשיו לומדים באסור היוקסין, מי שלומד דף היומי, זה עכשיו הסוגיות הנלמדות, מאיפה לומדים את זה, מהכל, מזרע ישראל, יש לימודים, ממה לומדים את זה, פחות מ-3, יותר מ-3, המחלוקת שישנה שם בגמרא, זו הסוגיה. אומרים חז"ל, היות והם התחתנו עם נשים שהתגיירו, ולכהן אסור לצאת גיורת, לכן הייתה טענה על יהושע הכהן הגדול, שהוא לא מיכה בהם, שהם התחתנו עם נשים שהתגיירו. עד כאן דברי הגמרא, ומכאן יש לנו פתח להבין מה מונח כאן בהפטרה הזאת שנקרא בעזרת השם בשבת. בספר ים דרך על ההפטרות הוא מביא את דברי הברבנל והמלבים, ששניהם אומרים שבשעה שזכריה הנביא התנבא על יהושע הכהן הגדול, יהושע הכהן הגדול כבר לא היה בין החיים. יהושע הכהן הגדול כבר לא היה, הוא כבר נפטר לבית עולמו, אז מה הנבואה שרואה זכריה הנביא את יהושע הכהן הגדול? כותב הברבנל שההפטרה הזאת מדברת על הדור של החשמונאים, מדברת על אנטיוכוס, שיות והשטן בא לקטרג באותו דור שהחשמונאים היו לחלות את כהני השם, וזה מה שנאמר והשם יגער בשטן. על מה יגער בשטן? היות ואותו חטא שהיה בתקופתו של יהושע הכהן הגדול חזר גם בתקופת בית חשמונאי, שאנשים לקחו והתחתנו עם נשים נוכריות, ויות וחזר החטא הזה, זה אפשר ליוונים לעשות את הגזירה של תיבעל הגמון תחילה. היות והם חטאו בנישואים לנשים נוכריות, מצאנו כזו גמרא בסוף מסכת סוכה, מי שמכיר את הגמרא, שמרים ביתו של ראש משמרת בילגה, ראש משמרת גאונה, המירה דתה והלכה ונשאת לסטרדיות אחד ממלכי יוונים. איך יכול להיות דבר כזה שבת של ראש משמרת כהונה הולכת ונשאת עם אחד ממלכי יוונים? התשובה היא כי אותו דור היה פרוץ בנושא הזה של נישואים עם נשים נוכריות. כותבים המפרשים שהיות וזה מה שהיה בדור החשמונאים, חזר והתעורר החטא שהיה עוד בתקופתו של יהושע הכהן הגדול, כפי שעזרא מזהיר שאנשים מתחתנים עם נשים, אנשים מתחתנים עם נשים נוכריות. והיות וזה האיסור חזר בתקופתו של בית חשמונאי, זה מה שרואה הנביא זכריה בנבואה שלו, כי הנבואה הייתה על תקופת בית שני. והיות ויהודית, ביתו של הכהן הגדול, הלכה ומסרה את נפשה כדי שלהפסיק את התופעה של הפריצות הזאת של תיבעל הגמון תחילה, המסירות נפש הזאת תקנה את מה שהיה גם בתקופתו של יהושע הכהן הגדול. והנבואה הזאת של זכריה, שהוא התנבא והוא ראה את יהושע לבוש בגדים צועים, זה בגלל מה שהיה אז בתקופתו של יהושע הכהן הגדול, של אנשים נשאו נשים נוכריות, חזר בתקופת בית חשמונאי. ויהודית, ביתו של יוחנן כהן גדול, במעשה הקבורה שלה היא עשתה, היא גדרה את כל מה שהיה כתרוג על עם ישראל בגלל הנושא הזה, והחטא הזה תוקן. הדברים הללו מבוססים על דברי מדרש שמופיע בסוף פרשת אמור. אומר המדרש רב בפרק למד ב' עוד חטא, שם דן המדרש לגבי המקלל. המקלל כיו לכולם, אמו הייתה יהודיה, שלומית בדברי למטה דן, אביו היה מצרי, דברים שכתובים בחז"ל בפרשת שמות בהרחבה רבה. שם דן המדרש מה יהיה עם פסולי הייחוס לעתיד לבוא.
אותם פסולי ייחוז, מה יהיה איתם, אותם נשמות, מה יהיה איתם לעתיד לבוא? אומרים חז"ל, בעולם הזה יש להם פסולת. בעולם הזה עכשיו יש פסולת של פסולי ייחוז. לעתיד לבוא, לא יהיה יותר פסולי ייחוז. כל הנשמות האלה יתוקנו. מי אמר לנו את זה? אומר המדרש, זה מה שאמר זכריה הנביא. זכריה הנביא ראה בנבואה שלו, ראיתי והנה מנורת זהב כולה וגולה על ראשה. ופירושו שלעתיד לבוא יהיו כל בית ישראל טהורים, כולה זהב טהור, לא יהיה שום סייג, לא יהיה שום לכלוך בעם ישראל, כל פסולי החיתון יתוקנו. אם ככה מובן היטב מה מונח כאן בכל היסוד הזה של ההפטרה שלנו, היות וכפי שאומרים לנו חז"ל, שבתקופת בית חשמונאי היה שוב בעיה של פסולי ייחוס, וזה תוקן על ידי יהודית שמצא את נפשה לעניין הזה, תוקן גם מה שהיה בזמן יהושע הכהן הגדול, ולכן זה מה שרואה זכריה הנביא את מנורת הזהב. על פי זה נוכל להבין מדוע בית חשמונאי, כך מופיע בגמרא במסכת עבודה זרה בדף למדב עמוד ב', אומרת הגמרא, בדינו של חשמונאי גזרו ישראל הבעל עובדת כוכבים חייב. יש המחלוקת משום מה הוא חייב, האם הוא חייב משום נשגה או שהוא חייב משום נשגז. יש שתי דעות שם בגמרא, רבין אמר חייב משום נשגז, נידה, שפחה, עובדת כוכבים וזונה. כל האיסורים האלה, כל הגזרות האלה נמצאים בנישואים לנוכריה. מדוע הם אלה שגזרו את זה? על פי מה שאמרנו זה טוב מאוד, משום שאותו דור היה פרוץ בעניין הזה של נישואים לנוכריות, כפי שהיה בתקופתו של יהושע הכהן הגדול. ועל ידי זה מה שזכריה רואה את הנבואה הזאת, כשיהושע הכהן הגדול כבר איננו, כמו שכותב המלבים והברבנאל, אז זה התיקון לחטא הזה על ידי המעשה של יהודית. הם תיקנו את החטא הזה, והחטא הזה בא לתיקונו בתקופת בית חשמונאי. זה חלקו הראשון של ההפטרה, ועל פי זה מובן, כפי שהמדרש אומר, המשכו של ההפטרה. המנורה שהם ראו מלמד על כך שעם ישראל יחזור לטהרת הייחוס ויהיה כולו זהב טהור. נוכל עכשיו בסייעתא דשמיא ללכת לחלקו השני של ההפטרה. בהפטרה רואה, נחזור על הדברים שכתוב, רואה הנביא זכריה מנורת זהב בעל שבעה קנים, ועל המנורה יש גולה, יש כלי עגול שממנו יוצאים מוצקות, יוצאים צינוריות קטנות אל תוך הבזיחים שבהם מוחזקים הנרות, מעליהם שני עצים, שני עצים אחד מצד ימין אחד מצד שמאל, ומהם יוצאים צנטרות, כפי שכתוב בהמשך ההפטרה, לא, אנחנו לא קוראים את זה, אבל בהמשך אותו פרק מופיע שתי צנטרות, שני הצנטרות האלה זה המקום שממנו נסחטים הזיתים. יש כאן בית בת שנעשה באופן עצמאי, הזיתים נסחטים, אבל הוא ללא מגע יד אדם. הזית נסחט, השמן יורד לתוך הצנטרות, מן הצנטרות לתוך הגולה, מהגולה יוצאים מוצקות, המוצקות לתוך הבזיחים. שואל אותו הנביא, המלאך שואל אותו, תגיד לי, אתה מבין מה אתה רואה? אומר לו, לא, לא מבין. בוא אני אגיד לך מה אתה רואה. מה שאתה רואה כאן זו נבואה לעתיד לבוא. לעתיד לבוא כאשר המשיח יבוא. המשיח כאן הכינוי שלו לזרובבל. כאשר המשיח יבוא, הגאולה תהיה ללא מגע יד אדם. כמו שראית את המנורה, שכל הפעולות במנורה נעשים ללא מגע יד אדם, כך לעתיד לבוא תהיה הגאולה ללא מגע יד אדם. לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם. שום מגע יד אדם תהיה בהצלה של המשיח. כמו שאתה רואה גן, עץ של זיתים, שהזיתים נמסקים מאליהם, נסחטים מאליהם, יורדים אל תוך, אל תוך הגולה, ומן הגולה אל הבזיחים, כך יהיה לעתיד לבוא. כל הגאולה השלמה תהיה בלי מגע יד אדם. כאשר יבוא גוג ויתייצב לפני זרובבל, גוג לא יוכל לעשות כלום לזרובבל. למה? מי אתה הר הגדול לפני זרובבל? יבוא הר הגדול זה גוג, שום דבר אתה תהיה, כאיינו כאפס. ואז, אחרי שהוא ישמיד את גוג, והוציא את האבן הראשה, הוא יוציא את האבן ויצוק את היסודות לבית המקדש השלישי. עד כאן דברי הנבואה של זכריה. נוכל עכשיו בעזרת השם ללכת ולהבין מה כתוב כאן בדברי ההפטרה, מה העומק של הדברים שכתובים שם. בספר דרך חוקיך, בביאורו על ההפטרה הזאת, הוא כותב שיסודות ההפטרה הזאת נמצאים גם בספר דניאל. נאמר את הדברים בלשון הקודש, נבאר את הדברים, כי הנבואה, החלום של נבוכדנצר מופיע שם בארמית,
נתרגם אותו רק ללשון הקודש. כתוב שם בספר דניאל, נבוכדנצר חלם חלום בלהות, חלום מפחיד מאוד, שהוא כל כך נבהל מהחלום, אבל הפחד הגדול שלו היה שהוא לא זוכר לא את החלום, הוא ודאי לא יודע את פתרונו. הוא לא יכול לספר לפותרי החלומות מה היה החלום. הוא שואל את כל פותרי החלומות שלו שיגלו לו את החלום, אף אחד לא יודע. הוא הורג אחד אחרי השני, מחסל אותם, כל מי שלא יודע תשובה מת במקום. הוא מצווה על דניאל שיפתור לו את החלום, אבל זה לא פתרון של חלום. הוא שונה, פרו זכר את החלום, יוסף פתר אותו. נבוכדנצר, שגם הוא היה ננס, הוא לא זכר בכלל את החלום. כאן צריך לזכור את החלום ולזכור את פתרונו. דניאל, חנניה, מישאל ועזריה מתפללים לקדוש ברוך הוא שיושיע אותם ויגלה להם את החלום הבלהות הזה שהוא חלם. וכתוב שם בספר דניאל בפרק ב' מה חלם נבוכדנצר. חלום באמת מפחיד מאוד. הוא חולם שם על מין איזשהו פסל, שהפסל הזה עמד ליד הר גדול, והפסל הזה היה מראהו נורא ואיום. הפסל הזה מורכב מארבעה סוגים של מתכות, ובחלק מהמקומות, בחלק אחד של הגוף שלו, גם יש לו חרס. אומר לו דניאל, אדוני המלך ראה צלם, דמות אדם גדול, ומראהו נורא ומאוים. הוא עומד ליד הר. הצלם הזה ראשו של זהב, חזהו וזרועותיו של כסף, ביתנו וירחותיו של נחושת, שוקר של ברזל, והחלק התחתון של הרגליים, כף הרגל, עשויה מתערובת של ברזל וחרס. זה החלום, עיקרו של החלום, זה הדמות המפלצתית שרואה נבוכדנצר בחלום שלו, וההמשך הוא יותר מפחיד. והנה נחרטה אבן מן ההר, הרי היה הפסל הזה עומד צמוד להר, והנה נחרטה אבן מן ההר שלא בידי אדם. הוא חוזר ומדגיש את זה. נקרא את הדברים בפנים. חזת אביד, התגזירת אבן, דילה בידן, ומחה לצלמה על רגלו ידי פרזלה וחזבה. האבן נתקע מן ההר, האבן הזאת הייתה ללא מגע יד אדם. דניאל חוזר ומדגיש לו את זה עוד פעם. האבן הזאת נתקע מן ההר הגדול בלי שהאדם נגע בה. הוא נפל על רגלי הצלם, שרגלי הצלם עשויים מברזל ומחרס, ושחקה אותם עד דק. שחקה את הרגליים של הצלם עד לאפר. הם נשחקו ונתקדשו, וגם הברזל והחרס, הנחושת, הכסף והזהב, כולם נתקדשו ונעשו כמו מוץ אשר יסוער מן הגרנות, ובא הרוח ונשא את שאריות המוץ ופזרם, ולא נודע מקומם. ואותה אבן שהקטה לצלם נעשתה להר גדול ומילא את כל הארץ. זה מראה החלום. תסתכלו פרק ב' בספר דניאל, הכל כתוב שם בארמית, זה התרגום ללשון הקודש. אומר לו דניאל, עכשיו אני אסביר לך מה ראית. מה שראית, הפסל הגדול, אלה ארבע מלכויות שימלכו בעולם. זה מופיע כבר בפסוק השני בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת, אומרים חז"ל. והארץ הייתה תוהו זו בבל, ובוהו זו מדי, וחושך זו יוון, שהחשיכה עיניהם של ישראל ואמרה להם, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. על פני תהום זו מלכות אדום, ורוח אלוקים מרחפת, זה רוחו של משיח. בפסוק השני בתורה נגלה לנו כבר הקדוש ברוך הוא מה עתיד להיות ב-6,000 השנים. נבוכדנצר חולם חלום, אומר לו דניאל, מה שראית הקדוש ברוך הוא גילה לך מה הוא מתעתד לעשות בעולם. ארבע מלכויות יכהנו בעולם עד שיבוא משיח. יבוא הראש שעשוי מזהב, זה אתה נבוכדנצר, החזה והזרועות שעשויים מכסף, זה מלכות מדי שתבוא אחריך, הירחיים שעשויים מנחושת, זה מלכות יוון. דיברנו על כך לפני כמה שנים שהיוונים נחשבים נחושת. חז"ל אומרים את זה בתרומות למשכן, זהב הכסף הוא נחושת. אומרים חז"ל, זהב זו בבל, כסף זו מדי, נחושת זו יוון. והקטע האחרון הוא הברזל, זו מלכות אדום. החלק התחתון של הרגל שעשוי מתערובת
של ברזל וחרס זה תערובת של אדום עם ישמעאל. לפתע נתקע אבן מנהר ללא מגע יד אדם וקדשה את רגלי הפסל. מה היא קדשה את רגלי הפסל? רגלי הפסל זה תערובת של ברזל עם חרס. מי זה? זה מלכות ישמעאל. האבן זו אבנו של משיח. המשיח נקרא כאן בשם אבן. האבן הזאת נתקע מנהר ללא מגע יד אדם. שום אדם לא נגע בזה. היא נתקע מנהר לבד, קדשה את רגלי הפסל הזה, ולאחר מכן קדשה את כל המתכות כולם. גם את הזהב, גם את הכסף, גם את הנחושת, גם את הברזל, והכל התמלא להר גדול. זה האבן של משיח, זה האבן שכולנו מצפים לה, שתקטוש את הרגליים שהם רגלי ישמעאל ותערובת אדום, זוהי הגאולה השלמה. עד כאן דברי החלום של נבוכדנצר עם הפתרון של דניאל. לאחר הדברים האלה נוכל, כפי שאומר הספר דרך חוקיך, לעשות הגבלה בין מה שנקרא בעזרת השם ההפטרה בשבת זו לבין החלום של נבוכדנצר עם פתרון דניאל. כמו שחז"ל מגלים לנו בהפטרה הזאת שנקרא בשבת זו, שהפתרון של החלום של הנבואה שחלה שראה זכריה הנביא, היא מדברת על המשיח, ששם יעשה ללא מגע יד אדם, השמן נמסך לבד, הוא נכנס לגולה, מן הגולה אל הבזיחים ללא מגע יד אדם. ועל זה הוא שואל אותו, מה אני רואה? אמר לו, לא בחיל ולא בכוח כי אם ברוחי, אמר השם. כל מה שיבוא משיח צדקנו יהיה ללא מגע יד אדם. אותו דבר אמר דניאל לנבוכדנצר, אבן יוצאת מנהר, קוטשת את הפסל ללא מגע יד אדם. זה בדיוק אבנו של משיח. עד כאן הביאור בשני המקומות הללו. מלחמה נוספת שמצאנו באבן היא מלחמתו של דוד המלך מול גוליית הפלישתי. דוד המלך יוצא להילחם מול גוליית הפלישתי, הוא לוקח איתו 5 חלוקי אבנים. מופיע בשמואל א' פרק י"ז, הוא לוקח איתו 5 חלוקי אבנים. למה 5 אבנים? אומרים רבותינו, אבן אחת כנגד הקדוש ברוך הוא, אבן אחת כנגד אהרון הכהן, כי אהרון הכהן לקח על עצמו דוד המלך להיות גואל הדם של אהרון הכהן, היות וגוליית הרג את חופני ופנחס. ו3 אבנים זה זכותם של 3 האבות. כתוב בילקו שימויני ש5 האבנים הללו היו כאן כנגד 5 המילים הראשונות בשמע ישראל, שמע ישראל השם אלוקינו השם. וכל 5 האבנים הפכו להיות אחד, שנאמר השם אלוקינו השם אחד. ובאמצעות האבן הזאת זרק גוליית, זרק דוד על גוליית את האבן, הקדוש ברוך הוא ביקש מהברזל שיבקע, נכנס בראשו של גוליית, והוא נפל לפנים כפי שידוע לכולם. למה הוא השתמש באבן? למה דוד המלך לא השתמש בחרב? שואל אותו, בשעה שהוא רואה את גוליית, אומר לו דוד המלך, אתה בא אליי בחרב ובחני, ואני בא אליך בשם השם צבקות אלוקי מערכות ישראל אשר חרבת. כשהוא בא בשם השם אלוקי ישראל, מה הוא מביא איתו? מי שבא בשם מערכות ישראל מביא איתו אבן. למה אבן? כי דוד המלך יודע שאבן זה היסוד הנפלא שמסמל ללא מגע יד אדם. אומרים רבותינו, כל מתכת שהייתה עשויה, הצלם של נבוכדנצר היה עשוי הצלם של נבוכדנצר, כל מתכת צריכה מגע יד אדם. שלמה המלך אומר, מצרף לכסף וקור לזהב. גם כסף צריך לאבד, גם זהב צריך לאבד. אומרת התורה בספר דברים, צריכים לחצוב ברזל ולחצוב נחושת. זה לא יכול לבוא בלי מגע יד אדם. הדבר היחיד שבא ללא מגע יד אדם, שהוא טבעי מששת ימי בראשית, בלי התערבות של בני אדם, זו האבן. ראיתי פעם אחד המפרשים שאומר שזה מה שהיה בדור הפלגה. דור הפלגה רצו למרוד בקדוש ברוך הוא. איך מורדים בקדוש ברוך הוא? הם לא רצו להשתמש באבנים. אז הם אמרו, נלבנה לבנים, ניקח ונעשה לנו לבנים. למה לעשות לבנים? אם אנחנו מורדים בקדוש ברוך הוא, לא נשתמש באבנים, כי האבנים זה הסמל שהוא ללא מגע יד אדם, הכל מהבורא יתברך. אם ככה, זה היסוד של אבן. אחרי ההקדמה הזאת נוכל ברשותכם ללכת לפסוק אחד
שקושר אותנו לפרשת השבוע, פרשת מקץ. הוא לא נמצא כאן בפרשה, הוא נמצא בפרשת ויחי, אבל הוא קשור גם לפרשת מקץ. בפרשת ויחי, כאשר יעקב אבינו מברך את יוסף, הוא מברך אותו כך: בן פורת יוסף, בן פורת הלעין, בנות צעדה לישור, ותשב באיתן קשתו, ויפוסו זרועי ידיו, מידי אביר יעקב, משם רואה אבן ישראל. יוסף הצדיק זוכה לתואר אבן ישראל. הוא זוכה מכל השבטים, התואר של אבן ישראל זוכה לו יוסף הצדיק. כדי להבין מה מונח כאן, מופיע במדרש, אבן זה כינוי למלך. כך מופיע פסוק בספר ישעיהו. אבן זה גם כינוי למשיח. מי שירצה יעיין גם ברש"י שם על הפסוק הזה בהרחבה, ותכף אנחנו נראה את הדברים ביתר הרחבה. דבר אחד למדנו כאן: נבוכדנצר, כשדניאל פותר לו את החלום, הוא אומר לו, האבן אין לה תפיסת יד אדם. האבן היא באה ישירות מהקדוש ברוך הוא, ולכן באה האבן וקוטשת את הפסל, כי האבן הוא ללא מגע יד אדם. כדי להבין מה מונח כאן, עוד נדבך אחד, ונוכל בעזרת השם לסגור את הקצוות. בספר שופטים בפרק ז' מופיע שגדעון, אבא שלו, מלמד אותו בליל הסדר את הניסים שקרו לעם ישראל במצרים. אבא שלו היה עובד עבודה זרה, וכך היה עובד עבודה זרה וחוגג ליל הסדר. ליל הסדר הוא מספר לבן שלו, לגדעון, על הניסים והנפלאות שהיו במצרים. גדעון ועם ישראל נמצא במצוקה נוראה. הם עושים ליל הסדר כשמקיפים אותם מיליוני חיילים מדיינים ועמלקים כחול אשר על שפת הים. הם נמצאים בסכנה איומה, ואז הם מבקשים ישועה מהקדוש ברוך הוא, וגדעון בא ומבקש: ריבונו של עולם, אם אנחנו יותר טובים מהדור של יוצאי מצרים, אז תגאל אותנו בזכותנו, ואם הם יותר טובים איתנו, תגאל אותם בזכותם. כמו שגאלת אותם במצב שלהם, שהם היו משכו, קחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה, קחו לכם צאן לעבודת הפסע, כך תגאל גם אותנו. אמר הקדוש ברוך הוא לגדעון: אתה לימדת זכות על ישראל, לך בכוחך זה והושעת את ישראל, לך, זה הכוח. גדעון מבקש מהקדוש ברוך הוא כמה אותות, עם גזת הצמר, עם הטל, כפי שמופיע שם פרק אחד קודם, בפרק ו' בהרחבה. והנה הולך גדעון ואוסף את האנשים שהוא רוצה לצאת איתם לקרב. כמה אנשים? הוא אוסף איתם 32 אלף איש. הוא אוסף איתם 32 אלף איש שמוכנים לצאת לקרב. מי הם 32 אלף איש? א', המשפחה שלו, משפחת אביעזר, ומשבטי ישראל, אשר, זבולון ונפתלי, שלושה שבטים שנותנים לו 32 אלף חיילים. הוא אומר להקדוש ברוך הוא, יש לו 32 אלף איש. אומר להקדוש ברוך הוא, רב העם אשר איתך, יש לך יותר מדי אנשים. אלא מה? צריך לצמצם אותם. למה? פן יתפאר על ישראל אמור, ידי הושיע. אם ייתן ל-32 אלף חיילים מול מיליונים של מדיינים, עוד יחשבו שה-32 אלף ניצחו אותם. מה צריך לעשות? אומר לו הקדוש ברוך הוא, צריכים לצמצם אותם. איך מצמצמים? קרא באוזני העם לאמור, מי ירא? תיקח אותם ותשאל, מי יפחד שלא יצא לקרב? אוסף אותם, למרות שזה מלחמת מצווה, ומוצאים אפילו חתן מחדרו וקלה מחופתה, כאן הייתה הוראת שעה שלא יוצאים למלחמה הירא והמפחד. לא יצאו, נשארו 10,000 איש. נשארו 10,000 איש, היה מאוד, גדעון היה מאוד מאושר שנשארו 10,000 איש. הוא אמר, 10,000 איש, מזה יכולה לבוא ישועה גדולה. למה? אומרים המפרשים שם בנובי, היות וכמה פרקים קודם לכן מופיע שברק בן אבינועם יצא למלחמה כנגד סיסרא, הוא יצא למלחמה עם 10,000 איש. אם הוא הצליח נגד סיסרא, אנחנו גם נצליח בסייעתא דשמיא עם 10,000 איש. ראיתי אחד המפרשים שם מביא שהוא היה מאוד שמח מהמספר של 10,000, כי יש ברכה מיוחדת בזימון ל-10,000 איש. באדמו"ר בברוכס אומרת שם המשנה, בשלושה אומר נברך, בעשרה אומר נברך לאלוקינו.
במאה הוא אומר נברך להשם אלוקינו, באלף הוא אומר נברך להשם אלוקינו אלוקי ישראל, בעשרת אלפים נברך להשם אלוקינו אלוקי ישראל אלוקי צבקות יושב הקרובים. אמר אם יש עשרת אלפים איש זה ברכה מיוחדת יש לריבוי הזה. אומר לו הקדוש ברוך הוא לגדעון, יש יותר מדי אנשים, עשרת אלפים מול מיליונים זה יותר מדי. אומר לו גדעון, עכשיו את מי שולחים הביתה? תעשה להם ניסיון, הוא אומר, קח אותם בבקשה על הנחל ותגיד להם שילכו לשתות מן הנחל ותסתכל, מי שקורע על ברכיו כדי לשתות מן הנחל שלח אותו הביתה, מי שתראה שלוקח ביד מים ומלקק אותו תשאיר, כמה קרו על הברכיים ושתו מן הנחל באמצעות היד? 9,700 איש קרו על הברכיים, 300 איש לקחו מים בידיים, ב-300 המלקקים הושיע את ישראל. אומרים רבותינו, מה זה הם קוראים על הברכיים? אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, דע לך סימן, מי שקורא על הברכיים עובד עבודה זרה. איזה עבודה זרה? הם מסתכלים בבבואה שלהם, אז לא היה ראי. איך אדם היה רוצה לראות את עצמו מה היה עושה? היה צריך ללכת עד הנהר ולהסתכל, זו גמרא מפורסמת במסכת נדרים, במסכת שבועות, על אותו נזיר מן הדרום שהגיע לנהר ופתאום ראה את הדמות שלו, פחז עליו יצרו ואמר לו, תראה כמה יפה אתה. ללכת ולהסתכל בצורה כזאת שאדם מסתכל על עצמו, זאת הייתה עבודה זרה, כך כתוב בילקוט שמעוני. אם ככה יוצא על פי דברינו, ב-300 המלקקים הושיע את ישראל, הישועה תבוא על ידי 300 איש. מה יש ב-300 איש מול מיליונים? אומרים רבותינו, 300 איש שעשה כך גדעון, הוא אסף אותם לשלושה ראשים, ושלושת הראשים האלה הוא אמר להם לקחת איתם שופרות וקדים ויוצאים למלחמה. הם יצאו 300 שופרות עם קדים ריקים, לפידים בתוך הקדים. אומר להם גדעון, ממני תראו וכן תעשו, כאשר אני אתקרב אליהם ואתם תראו אותי מתחיל לפעול, תצעקו להשם ולגדעון, וכך יהיה וכך תבוא הישוע. כך היה, 300 איש משלושה אגפים עקפו את אנשי מדיין ועמלק ותקעו בתוך הקדים, ולאחר שהם תקעו בתוך הקדים הם נסו כל המדיינים כולם ונתנו חרב איש ברעהו, והייתה ישועה גדולה לעם ישראל כפי שכתוב שם בדברי הנביאים. מה מונח כאן? מה היסוד הזה של מיעוט האנשים מול ריבוי של גויים? כדי להבין את יסודם של דברים נוכל לומר יסוד אחד שיביא אותנו לימי החנוכה. ככל שיש יותר אנשים שפועלים ועושים מלחמה, כך אנשים חושבים, פן יתפאר עליי למור, ידי עשתה זאת. כשיש ריבוי של אנשים אומרים, תשמע, יכול להיות 30,000 איזה כוח מסוים שיכל לפעול לעשות איזושהי מלחמה. ברגע שאנשים בוטחים בכוחם, אומר הקדוש ברוך הוא, מי שבוטח בכוחו שיסתדר לבד. אדם שאומר, אני אין לי שום כוח, הקדוש ברוך הוא, הכל אתה, אדם כזה זוכה לניצחון במלחמה. שיוצאים 300 מלקקים מול מיליוני המלקים, כולם מודים ש 300 מול מיליונים זה לא כוח פרופורציונלי בכלל. באים רבותינו ואומרים לנו שזה היסוד שמופיע במלחמת בית חשמונאי. משה רבינו לפני פטירתו בפרשת וזאת הברכה, מבקש משה רבינו מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ברך השם חילו ופועל ידיו תרצה. אומרים חדל, ברך השם חילו, מי זה? אומר רש"י, י"ב חשמונאי ואלעזר הכהן מול רבבות יוונים יצאו וניצחו, ועל זה הוא ביקש ברך השם חילו. יוצאים 13 איש למלחמה כנגד רבבות של יוונים ונוצחים במלחמה הזאת. מה המלחמה הזאת באה לומר? 13 מול רבבות, כולם יודעים שהמלחמה הזאת אף אחד לא הצליח לנצח. המלחמה הזאת היא מלחמתו של הקדוש ברוך הוא. ברגע שיש מיעוט אנשים וריבוי לוחמים ומנצחים במלחמה, כולם יודעים שידו של הקדוש ברוך הוא עשתה זאת. אין לקדוש ברוך הוא בעיה להושיע, אומר יונתן, בן רב ובן מעט.
הקדוש ברוך הוא יכול להושיע גם ממעט אנשים. יונתן ועוזרו כבשו עיר שלמה בלי שום חיילים. אם הקדוש ברוך הוא רוצה להושיע, מעט אנשים מושיעים. מה מונח כאן ביסודם של דברים? ניכנס עכשיו לסגור את המעגל, להבין מה מונח בנבואת זכריה, מה זה החנוכה ומה הקשר שלנו לפרשת השבוע. בחז"ל, במדרש רבה, שמות רבה, פרק ט"ו, מביאים חז"ל פסוק בשיר השירים: מי זאת הנשקפה כמו שחר, יפה כלבנה, ברה כחמה, איומה כנתגלות. אומרים חז"ל, אלו ארבעה מלכויות. מי זאת הנשקפה כמו שחר, זו מלכות בבל. יפה כלבנה, זו מלכות מדי. ברה כחמה, זו מלכות יוון. כחמה בתקופת תמוז. מי יכול לעמוד נגד השמש בתקופה כזאת, שואל המדרש? הכל בורחים ממנה. השמש כל כך יוקדת, כולם בורחים מהשמש, שנאמר, אין נשטר מחמתו. אז מי מתייצב מול השמש? אומר המדרש, מלכות יוון, הכל ברחו ממנה. כולם פחדו להתקרב אליהם בגלל הכוח שהיה להם. מי הלך? ומתתיהו כהן גדול ובניו הלכו למלחמה. על מה? 13 אנשים מול רבבות? איך יוצאים לקרב כזה? באמונתו של הקדוש ברוך הוא. וברחו מפניהם האוכלוסין של יוון ונהרגו כולם. 13 איש למלחמה מול רבבות, זאת מלחמתו של הקדוש ברוך הוא. אף אחד לא יאמר, ידי עשתה זאת. כולם מודים שהיד הזאת היא ידו של הקדוש ברוך הוא. 13 אנשים מול רבבות, רק ידו של הקדוש ברוך הוא עשתה זאת. אם אלה הם פני הדברים, נוכל בסייעתא דשמיא להבין דברי מהר"ל שמסביר את ימי החנוכה, ודווקא לא בנר מצווה. המהר"ל מדבר על משנה שמופיעה בפרק ו' באבות: האומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם. שואל המהר"ל, למה מי שאומר דבר בשם אומרו מביא גאולה? גם ראינו אומר שאנשים אמרו דברים בשם אומרם וגאולה לא באה. אז מה זה האומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם? אומר המהר"ל יסוד, נאמר את זה בשפה שלנו. אומר המהר"ל, מה זה גאולה? מה תהיה? יבוא משיח, מה יהיה אז? מה יהיה אז שאין היום? מה התוצאה הגדולה שיהיה אז? אומר המהר"ל, אז לא יהיה אדם בעולם שלא ידע מי זה הקדוש ברוך הוא. זה הגאולה. הגאולה היא, יכירו וידעו כל יושבי תבל, כל היושבים בעולם, כי לך תכרה כל ברך, תשבע כל לשון. לעתיד לבוא, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמע באפו, השם אלוקי ישראל, מלך ומלכותו בכל משלה. לא רק היהודים, כל אומות העולם. בית המקדש השלישי שיבנה, יהיה בית תפילה לכל העמים, כמו שנאמר בפסוק, כי ביתי בית תפילה ייקרא לכל העמים. זה יהיה בית לכל אומות העולם, לא יהיה נברא אחד, יצור אחד, בכל מקום נידח בעולם, שלא ידע מי זה הקדוש ברוך הוא. זוהי הגאולה. זה מטרת הגאולה, זה התכלית של הגאולה, שלא יהיה נברא אחד שלא ידע מי זה הבורא. אומר המהר"ל יסוד, האדם בטבעו אוהב לזקוף לעצמו דברים. האדם אוהב להגיד, גם מה שהוא לא עשה, או שהוא היה שותף של פרומיל, הוא אומר עשיתי. זה טבעו של האדם. אני לא מדבר על זה, אם הוא עשה 5%, אז הוא כבר הביא מהבית כסף. אדם בטבעו רגיל, משהו שהיה שותף במשהו, אומר, עשיתי, דיברתי, כלום הוא לא עשה. הוא רגיל לזקוף לזכותו דברים. אומר המהר"ל, אדם שאוהב לזקוף לזכותו דברים, לעולם לא יזקוף לקדוש ברוך הוא דברים. כי הוא עשה. אם הוא עשה, והוא עשה, והוא עשה, איפה הבורא? אומר הקדוש ברוך הוא, גאולה, מה זה גאולה? תכלית הגאולה שיגיע כל נברא להכרה, שהכל זה הבורא, זה תכלית הגאולה. איך אני יכול להביא גואל על ידי מישהו ששומע דבר שהוא שמע ממישהו אחר ואומר אני עשיתי? גאולה לא יכול לבוא דרכו. גאולה יכולה לבוא רק דרך אנשים שמגיעים להכרה שהכל מאיתו יתברך. מי שמגיע להכרה כזאת, הוא יכול להיות גואל. דרכו יכולה לבוא הגאולה. אומר המהר"ל,
כאשר ראה הקדוש ברוך הוא שאסתר יכלה לתקוף לזכותה את הזכות העצומה שהיא זאת ששמעה שבקתן ותרש רוצים להרעיל אותו, היא לא אמרה על עצמה, מרדכי, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. אומר הקדוש ברוך הוא, היא יודעת לזכוף לזכותם של אחרים, למרות שהיה מאוד חשוב לה למצוא חן בעיני אחשוורוש. לא אני, מרדכי עשה. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שעושה את זה יכול לזכוף זכות לאחרים, הוא תבוא הגאולה על ידו, היא תהיה הגואלת של ישראל, דרכה תבוא הגאולה. אומרת הגמרא, האומר דבר בשם אומרו מביא גאולה, כי אדם שיודע לזכוף את הדברים שהוא לא עשה לזכוף לטובת אלה שכן עשו, וגם הדברים שהוא כן עשה לזכוף לקדוש ברוך הוא, אדם כזה דרכו באה הגאולה. אם ככה, אומר המהר"ל, יסוד נפלא בהבנת כל העניין של חשמונאים. אנחנו עושים, מדליקים את נרות החנוכה, ולמרות שאנחנו יודעים שהדלקת נרות החנוכה זה חלק בלתי נפרד מהזיכרון למלחמה, הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל נחמות ועל המלחמות שעשית. מה הקשר שיש בין המלחמה לבין הנרות? הנרות הם הנס לזיכרון שזכינו למצוא פח אחד של שמן בחותמו של כהן גדול, והיה נס גדול במשך שבעה ימים, למרות שלא היה שמן רק ליום אחד, רק שבעה ימים נוספים. מה זה קשור למלחמה? אומר המהר"ל, תראה, אם רוצים לעשות זכר למלחמה, איפה עושים את הנס של המלחמה? איפה עושים זכר? בנרות. למה בנרות? אומר המהר"ל, כי בנרות כולם יודעים שאף אחד לא עשה כלום, הכל הבורא יתברך. בנר לא עשה מישהו פעולה מסוימת, שם את האש, את השמן ליום אחד והספיק לשמונה ימים. שרוצים לציין את הנס של חנוכה, זה הנס כמו שרואים אצל המנורה של זכריה, ללא מגע יד אדם. הפך שמן בער שמונה ימים בלי שיד אדם נגע בו. ממילא נבין שזה בדיוק ההפטרה של זכריה. כמו שאצל זכריה כל הפעולה של המנורה נעשתה ללא מגע יד אדם, כך הנס של הפך שמן, כל הנס שבעה ימים היה ללא מגע יד אדם, הכל נעשה באמצעות ניסים. אם ככה, נוכל עכשיו להבין את היסוד הנפלא של ההפטרה, הקשר שלה לחנוכה והקשר שלה לפרשת השבוע. אם אמרנו שההפטרה שנקרא בעזרת השם בשבת זו בהפטרת זכריה הנביא מדברת על הנבואה העתידה, כמו שכותב הכל בו, שלכן קוראים את זה ולא את המנורות של שלמה המלך, כי היא עוסקת גם בדורו של משיח, זה מה שכתוב כאן בהפטרה, מי אתה ההר הגדול לפני זרובבל, כל זה נבואה עתידית לבואו של משיח. אם הזכרנו את הנבואה, את החלום של נבוכדנצר שדניאל פותר אותו, שניתקת אבן מן ההר בלי מגע יד אדם, זה אבנו של משיח, נוכל עכשיו להבין מדוע זוכה יוסף הצדיק לברכה שמברך אותו יעקב אבינו, ותשב באיתן קשתו ויפוזו זרועי ידיו מידי אביר יעקב, משם רואה אבן ישראל. אבן זה כינוי למשיח, נתקע אבן מן ההר וקדשה את רגלי הפסל, אבן זה כינוי למשיח. יוסף הצדיק זוכה, משם רואה אבן ישראל. מאיפה זוכה יוסף לאבן המשיח? אם אמרנו שתחליט כל בורו של משיח להגיע להכרה שהכל בא מאיתו יתברך, והאדם אין לו שום חלק, הכל בא מהבורא, מי הראשון שהנחיל את זה? יוסף הצדיק. יוסף הצדיק מגיע למצרים, יוצא מהבור אחרי 12 שנה, בראש השנה יצא למלוך, אומרת הגמרא מסכת ראש השנה, בראש השנה הוא יוצא, הוא נעמד לפני פרעה, לאחר ששר המשקים מגלח אותו, הוא נעמד לפני פרעה, שואל אותו פרעה, שמעתי עליך, תשמע חלום לפתור אותו. זה הצ'אנס של יוסף לצאת החוצה. הוא יבוא ויגיד, כן, אני יודע חלומות, למדתי, יש לי תואר ראשון בחלומות, יספר משהו על עצמו. מה הוא אומר לו? זה הצ'אנס שלך לצאת מהכלא. הוא פעם אחת ביקש זכרתני והזכרתני. עכשיו הוא אומר תשובה אחת, בלעדי. אני שום דבר, האלוקים יענה את שלום פרעה, אני כלום לא, הכל הקדוש ברוך הוא. אומר לו יעקב אבינו,
ויפוד עודרי אדם מידי אביר יעקב, משם רואה אבן ישראל. אבן שניתקת מנהר ללא מגע יד אדם, זו אבנו של משיח. אבן של משיח ניתקת מנהר, קודשת את הפסל. למה אבן היא אבנו של משיח? כי האבן היא ללא מגע יד אדם. כל מתכת, ברזל, כסף, זהב, נחושת, חרס, הכל צריך מגע יד אדם. אבן זה מהות של תכלית הבריאה כמו שהיא באה מתחילתו, בלי שינוי. כמו שאומר לו דניאל לנבוכדנצר, די לא בידי, לא היה בידי מגע יד אדם. דבר שלא בא בידי מגע יד אדם, זה אבנו של משיח. זה מה שאומר לו כאן הנביא, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם. ראית את המנורה, שום מגע יד אדם אין כאן. הזיתים ממסקים אליהם, יורדים לתוך הגולה דרך הצנטרות, משם לתוך הבזיחים, בלי שאדם נוגע בזה. מה זה? זו הנבואה של משיח תדכנו, לא בחיל ולא בכוח. אדם שיודע שהכל בא מהקדוש ברוך הוא, זו הגאולה האמיתית. מי הראשון שאמר את זה? בלעדיי האלוקים יענה את שלום פרעה. הראשון שאמר את זה הוא יוסף. אומר לו יעקב אבינו, משם רואה אבן ישראל. המשיח הראשון שיבוא לגאול את ישראל יהיה שלך, אומרת הגמרא במסכת סוכה דף נ"ב. קודם בא משיח בן יוסף, ולאחר מכן בא משיח בן דוד. יוסף זכה, בלעדיי ידעת לזקוף הכל הקדוש ברוך הוא, אתה תזכה שהמשיח הראשון יהיה שלך. למדנו מההפטרה הזאת, למדנו מהפרשה הזאת, מה מצפים מאיתנו? להגיע להכרה שהכל מאיתו יתברך. זה נס החנוכה, כמו שהשמן דולק, הכל בנס. אמר רב חנינא בן דוסא לביתו, מי שאמר לשמן וידלק, יאמר לחומץ וידלק, הכל מאיתו יתברך. שמגיעים להכרה הזאת, נפנים אל תוכנו את ההכרה שהכל בא מאיתו יתברך, שום דבר לא בא ממגע יד אדם. אדם שמגיע להכרה, בלעדיי אלוקים יענה את שלום פרעה, הוא יזכה, כולנו נזכה, בקרוב בימינו לביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן. רבי חנן נקש אומר, אתה גדול ברוך דקות ישראל, ותיקח ימלן תורה מצוות שנאמר, וחובץ למען שיקוי, תורה ויאדיר.